מה קורה חברים? עדכון על השוק, נהיה שמח. בינתיים משבוע שעבר, שעשינו את הגלי עליות, באזור של וייב 5, התחלנו לקבל את התיקון פה, לא אומר שנגיע בגל עכשיו לתיקון A, אבל בואו נכנס קצת לגרף של 4 שעות, נראה מה הולך. כמו שאנחנו רואים, אנחנו על הקו של הפריצה, יושבים עליו, והתיקון בערך יגיע לאזור 88. ירד פה לאזור ראש וכתפיים. ואז פה אנשים יראו פה בשוק את המצב הזה. וזה ייקח אותנו לאזור 80. האם זה יקרה? אנחנו נראה בהמשך. בוא נלך. רגע, לפני כן לא סיימתי. יש לנו פה קו מגמה יורד. ירדנו פה בירידה. אתמול הוא רק עלה לסגור את הגאפ של שישי ב-CME. והמשיך את הירידות. אני רוצה להראות לכם את ה-ETF של האיתריום. ב-ETF של האיתריום הם עשו אותו מהלך. יום שישי הם דפקו ירידות, כאילו ביום שאין מסחר, ירדנו מפה מ-29, זאת אומרת שזה היה 2,990, זה 3,000 המחיר היה, ירדנו עד למחיר של 2,100-2,200. לקח לנו, פה אנחנו בנרות שבועים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, שבועיים, באנו וסגרנו פה את הגאפ שהיה פה. עכשיו, יש לנו פה גאפ חדש, 2,988, מחיר 3,000, חזרה. כנס פה ביומי. זה הגאפ שלנו. מי שרוצה לקנות יותר נמוך, ימתין לאיתריום. פה, בנקודה הזאת. מה עם ה-SP500? הגענו פה לקו מגמה, עולה, קיבלנו תגובה כמו כל פעם. רקס פה עצר והוא חוזר לבדוק את זה שוב. עדיין לא יודעים לאן הרוח נושבת. נסדק. אותו דבר. אנחנו פה בשיא. בואו נלך לקריפטו. טוטל. כל השוק של הקריפטו. חוק את הפיזור של 2022. זה השיא של השוק ב-2021. פרצנו אותו ובודקים עכשיו חזרה. טוטל 3. בדגל השחור משחררים את הכסף, לוקחים כסף. הגענו אליו קרוב מאוד. ממש קרוב. זה המיקום שלו. הגענו באזור הדגל שצריך לשחרר את הכסף. התחלנו לראות יציאה שוב חזרה. אחרי פריצה פה של המגמה, פריצה אגרסיבית של $300 ביליון. בואו נלך ל-USDT.
דומיננט. כמו שאמרתי בסרטון הקודם, ובקבוצות וואטסאפ לחברים שלנו, אנחנו רואים פה שיש לנו את הקו תחתון, המגמה מ-2017, כל פעם שנגענו פה זה C17, C19, C ב-2021, ויכול להיות שאנחנו גם פה ב-C. ירדנו פה טיפה קטנה פה, מתחת לקו האדום, ואנחנו חזרנו ונכנסנו, אפילו לא בדקנו אותו חזרה, זאת אומרת שזה לא היה בדיקה חזרה, הוא בפריצה פנימה. שבוע הבא אנחנו נדע אם אנחנו מגיעים לאזור של הממוצע 50 פה, או שהוא מתחיל לעשות היפוך חזרה שוב. תראו את זה ביומי, איזה כניסה. יש מצב עד האזור שהאיתריום ירד ל-3,000, אנחנו ניגע פה, בקו הזה. מה מחכה לנו באיתריום? באיתריום עוד לא עלינו למטרה שלנו. יש לנו פה נזילות שצריכים לבדוק אותה בקופסה הזאת, אנחנו נרד לפה, אתם רואים, הכל כבר אוטומטי. באזור הזה, אחרי שאנחנו נפתח פה, ואז אנחנו נקבל פה משהו נחמד. איפה הוא? איפה הטוש שלי? יש לנו פה כתף, פה אנחנו בונים כתף, ופה הראש, ואז יש לנו פה פריצה, בדיוק למטרה. אוקיי חברים, זה מה שמחכה לנו באיתריום. כל מה שאני אומר פה, אני לא יועץ, הכל זה על פרי דמיוני. זהו חברים, לא הולכים לסרוק את כל השוק, אבל זה הדברים העיקריים שיש לנו. בואו נראה את ביטקוין בגרף רגיל. יכול להיות פה שיבדוק פה את כל הקופסה הזאת, כל הנזילות הזאת, עד 79, 80. יאללה חברים, נתראה עוד שבוע בעזרת השם.